in English. Now, he will, of course, after the opening address in Hebrew, אני רוצה לפנות לעם ישראל ולחיילי צה"ל אשר עומדים כעת במלחמה. פרצה ביוזמתם של מצרים ושל סוריה. היא התחילה בהתקפה מתואמת בו זמנית של צבאות מצרים וסוריה. אנחנו נערכנו באמצעות הצבא הסדיר והיינו בכוננות מלאה. והתחלנו את המלחמה הזאת בקרב הגנה ובלימה. הכוחות התוקפים, גם הצבא הסורי וגם הצבא המצרי, היו כוחות עדיפים במספר. הם תקפו עם כוחות שהיו יותר גדולים מן הצבא הסדיר אשר עמד בשתי החזיתות. וכתוצאה מזה, בשלב הראשון של ההתקפה של צבאות מצרים וסוריה, היו להם הישגים. הכוחות התוקפים הצליחו לחדור לרמת הגולן והצליחו לחצות את תעלת סואץ. הכוחות שלנו בלמו ביעילות רבה מאוד והסבו אבדות גדולות לאויב. הצבא הסדיר לחם בצורה בלתי רגילה. החיילים הסדירים לחמו בשלב ראשון וממשיכים להילחם עכשיו באופן יוצא מן הכלל. ובזכות הלחימה הזאת אנחנו הצלחנו לבלום את ההתקדמות של שני הצבאות. השלב הראשון של שבת אחר הצהריים, של מוצאי שבת ושל יום ראשון היה שלב ההתקדמות שלהם. בינתיים התגייסו המילואים. מאתמול בלילה כוחות המילואים הצטרפו לקרב. נערכנו אתמול בלילה והבוקר עברנו להתקפת נגד. עברנו להתקפת נגד בו זמנית בשתי החזיתות. והיום לחמנו כל היום בהתקפת נגד. אני יכול לספר לכם בשמחה שהתקפת הנגד מצליחה. אנחנו הצלחנו להדוף את הצבא הסורי מרמת הגולן. כוחותינו חזרו ברוב המקומות ובכמה מקומות עדיין חוזרים לקו הפסקת האש. התקפת הנגד שלנו גרמה להם אבדות גדולות. חלק מהיחידות הסוריות כותרו ברמת הגולן והושמדו כליל, ואנחנו ממשיכים להתקדם בהתקפת הנגד. כוחותינו בתעלה, גם הם פתחו היום בהתקפת נגד. ובהתקפה הזאת התחלנו בהשמדת הצבא המצרי. בחלק מן המקומות חזרנו אל התעלה, בחלק מן המקומות עדיין מתנהלת התקפת הנגד שלנו. אנחנו נמצאים כרגע בשלב ההתמודדות שמתקדם באופן טוב. אנחנו בכל החזיתות נמצאים כבר בהתקדמות. חיל האוויר שלנו תרם תרומה רבה לקרב. בקרבות אוויר בכל המפגשים נופלים מטוסים מצריים וסוריים. הם לא מצליחים להפיל את מטוסינו בקרבות אוויר. עשרות מטוסים נפלו היום בסיני בניסיונות שלהם לתקוף את כוחותינו, ניסיונות שאינם מצליחים. בשום מקום מטוסים לא מצרים ולא סורים אינם מצליחים בתקיפת הכוחות. חיל האוויר שלנו תקף גם את החיל האוויר המצרי וגם את החיל האוויר הסורי וגרם להם אבדות, פגיעות בשדות, אבדות במטוסים ונזקים בשדות התעופה. חיל האוויר מסייע לכוחות היבשה
ובעצם אני יכול לומר שהיום בהתקפות הנגד שלנו, בכל התקפות הנגד יש תיאום של השריון ושל חיל האוויר המסייע לו. המלחמה הזאת היא מלחמה רצינית, זהו קרב רציני, אבל אני שמח לומר לכם היום שאנחנו כבר נמצאים בתפנית ואנחנו כבר נמצאים בהתקדמות. אם יש שאלות, בבקשה. לא, אני רוצה שאלות בעברית ולגמור בעברית. בבקשה, דן. ובכן, יש במלחמה גם אבדות. אני אינני יכול בשלב הזה לסכם שום דבר. אני יכול לומר לכם שככל שנתקדם יותר מהר, ככל שנתקוף יותר חזק, כך יהיו יותר אבדות להם ופחות לנו. ולפי הקרבות שהתנהלו היום, שבהם אנחנו נמצאים בהתקפה במשך היום, אני מאמין שאנחנו נעשה את זה ביעילות ונעשה את זה תוך הסבת אבדות רבות להם ותוך מעט אבדות לנו. זאב. הרמטכ"ל, דיברת על התקדמות של כוחותינו. האם הכוונה לחצות גם את הקווים במסגרת הרדיפה והשמדת כוחות האויב? ובכן, אני אינני רוצה לומר כאן את התוכניות האופרטיביות שלנו. לנו יש מטרה להכות את האויב, לגרום לו אבדות, ללמד אותו לקח ולהכריע באופן משמעותי את הצבאות שתקפו. ואנחנו נעשה את זה בכל מקום שנגיע ונרדוף אחריו. אדוני הרמטכ"ל, האם תחילת השלב החדש במלחמה פירושו שהמצרים והסורית הפסיקו להחדיר כוחות חדשים מעבר לקווים שלפני תחילת המלחמה? השלב הזה פירושו שאנחנו עברנו להתקפה והם עברו להתגוננות. בהתגוננות הזאת יש תנועות של כוחות, גם המצרים וגם הסורים, אבל הם כולם מהלכים של התגוננות ואנחנו במהלך התקפה. שגיא. אדוני הרמטכ"ל, האם היה הכרח שההיערכות שלנו תהיה כל כך מאוחרת? קצב הגיוס וההיערכות. השאלה הזאת היא שאלה מדינית. אני יודע ששר הביטחון דיבר עליה. שמעתי ששר הביטחון דיבר גם על המלחמה המונעת וגם על גיוס מילואים, והשיקולים הדומיננטיים בשני הדברים האלה, בהיקף גיוס המילואים ובמועד הפעולה שלנו, הם שהכריעו, השיקולים המדיניים. צה"ל היה מוכן וערוך בכוחות הסדירים, קיבל את הפתיחה באש לא בהפתעה, והיה מוכן לעשות כל מה שניתן לנו לעשות. הרמטכ"ל, איך אתה מעריך את ביצועי הכוחות הסדירים ואת השתלבות מערך מילואים אני אמרתי שאופן הלחימה של הצבא הסדיר היה יוצא מגדר הרגיל. עכשיו עוד מוקדם להתחיל לספר לכם סיפורים,
אבל החיילים הסדירים ביחידות השריון, בחיל הרגלים, חיל האוויר, חיל הים אשר הטביע כלי שיט של האויב, בכל החילות, בארטילריה, כל אלה לחמו באופן יוצא מן הכלל. הדור הזה של 73 הוא עולה על הדור של 67, שעלה על הדור של 58, שעלה על הדור של 48. הדור החדש הזה הוא דור לוחמים שאתם עוד אחרי המלחמה הרבה זמן תכתבו את האגדות שלהם. בכל זאת, אדוני, על השעה השנית של שאלתי, האם אתה חוזה מלחמה קצרה או ארוכה יותר? אני חוזה עכשיו רק דבר אחד, שאנחנו נמשיך לתקוף ואנחנו נמשיך להכות ואנחנו נשבור להם את העצמות. אני עוד לא רוצה להתחייב כמה זמן זה ייקח לנו. רבותיי, אני מבקש, התחלת, תמשיך. האם במהלך הקרבות היום השתמשו המצרים בגזים והיצהר היה מוכן לזה? התשובה היא לא. ויני? לא השתמשו. מוכן לזה? התשובה היא כן. האם הרמטכ"ל יכול לציין על המפה מה כרגע עומק החדירה והיכן נמצא האויב הערב? החדירות האויב ברמת הגולן הם כבר אפסיות ואתם לא תראו אותם על המפה. אנחנו ברמת הגולן כבר עדפנו אותם אל קווי הפסקת האש, וזה הולך ונגמר. יכול להיות שבזמן שאני פה זה הולך ומושלם. היו חדירות עמוקות ברמת הגולן, היו כוחות סוריים גדולים ברמת הגולן, זה נגמר. אנחנו איפשהו מסביב לקו הפסקת האש, ברוב המקומות ממש על קו הפסקת האש. בתעלה יש עדיין מספר ריכוזים מעבר לתעלה, ריכוזי אויב, אין חדירות עמוקות. כלומר, זה עדיין, זה כוחות שהיו יותר עמוק ונסוגו קצת, והם נשארו ברצועה הקרובה לתעלה במספר ריכוזים. שאלה אחרונה. לא, כוחותינו עדיין לא חצו את תעלת סואץ. טוב, עוד שאלה אחרונה על מנת לסכם באמת. ארז. איפה ארז? לא רואים פה בגלל רוב. טוב, שאלה אחרונה של טוביה ובזה סיימנו. האם הרמטכ"ל יכול להעריך את רמת הלחימה של המצרים והסורים גם בשריון, גם באוויר? הוא יכול להשוות את זה עם הרמה בששת הימים? לצבא הסורי ולמצרי יש הפעם ציוד יותר מודרני. יש להם טנקים יותר טובים, יש להם נשק יותר טוב מאשר במלחמה הקודמת. ויש להם כמויות יותר גדולות. אבל כשנכנסנו לקרבות של ממש, להתמודדות של ממש, סופם של ההתנגשויות לאחר שלב הבלימה, סופם של ההתנגשויות היום בקרבות, בהתקפות הנגד, הוא שהאויב נשבר ראשון וכוחותיו נסוגים מפני כוחותינו בהתקפות הנגד. אני סבור שהפער בין איכות הלוחם הישראלי לבין איכות הלוחם הערבי לא השתנה, והוא נשאר לטובתנו. אני ברשותכם אעבור לאנגלית. יש לי עוד מה לעשות חוץ מלשוחח איתכם, אז אני רוצה לעבור לחלק השני.
Well, gentlemen, we are now 54 hours after the beginning of this war. This war, which was initiated by Egypt and Syria, they attacked on both fronts at the same time and succeeded to cross the ceasefire lines into our territory on the Golan Heights and along the Suez Canal. The first stage of this war was their attack and our defense. We managed to stop the attacking forces, the Egyptian and the Syrian forces, after approximately 30 hours. That's to say that we managed to stop the attacking forces yesterday evening. We mobilized our reserves, we have organized them, and this morning we started our counterattack. We started with the counterattack on both fronts, on the Golan Heights and along the Suez Canal. I am glad to tell you that we managed to push almost all of the Syrian forces to the ceasefire line, and some of the Egyptian forces, although still there are some Egyptian forces on this side of the Suez Canal. We are now in the middle of the battles. We continue our counterattack. We shall continue it tomorrow, and we shall break and destroy completely all the attacking forces. I have to tell you that our regular forces, the Air Force, the armor units, and other fighting units put a stiff fight at the first stage, which is known as the heavy battle, as the heavy defense. And because of their standard, because of their spirit and fighting ability, we managed to stop the attack. We managed to stop the attack, and we managed to start the counterattack. If there are some questions, please. Just a minute. Please, we'll take them one by one. General, is it true that you have crossed the West Bank? What do you mean the West Bank? You mean the Suez Canal? Canal. Not yet. Just a minute. Could we have the one in the rear there? All right. The question here was whether we have crossed the canal. The question was whether we have crossed the canal already. General, could you give us an accounting on the map of how deep the Syrians and the Egyptians managed to bring their forces at the maximum of their penetration? The question here was, what is the maximum penetration, or what was the maximum penetration from the armistice line or the ceasefire line? Well, the Syrian forces managed to penetrate in 3 places. The one is north of Quneitra,
They penetrated yesterday and now they are out. There are no Syrian forces in this place across the ceasefire line. The second place was here near the town called Hushnia. That was quite a deep penetration into the Golan Heights. I would say a very deep penetration. We managed to destroy some of the forces and to push the others out. Here also there is now no Syrian penetration, or almost no. Maybe a few units, a few hundred meters across the ceasefire line. The third place was here near the village of the name Rapid. Here was also a deep penetration along the road to El Al. We managed to push them back, and now we are here around Rapid. So, as I just mentioned before, there are still some small units around near the ceasefire line, but we managed to push the forces out and to destroy them, and there are no more deep penetrations. How many kilometers was that? Now, along the Suez Canal, there are three bridgeheads. Three Egyptian bridgeheads. One near Kantara, the central bridgehead, and the northern, the central bridgehead near Ismailia, and the southern bridgehead near Suez, the town of Suez. They managed to send some forces from these bridgeheads into Sinai. We attacked today all these three bridgeheads, and we limited to a great extent the area which was captured by the Egyptian forces. Still, they are Egyptian forces in these bridgeheads, but we managed to surround them, and we managed to concentrate our armor around the bridgeheads. Is it true that your troops are moving towards Damascus? Is it true that the troops are moving towards Damascus? The troops are moving from our territories against the other side. We shall see in the next days the directions and the results. Are there any prisoners, figures of prisoners taken by the Arabs and by Tzahal? Yes, there are prisoners of war on both sides. Because of the fact that they started the battles and they penetrated into our territory, they managed to capture some of our people. I still don't know the numbers. We have, of course, some of their soldiers, both Syrians and Egyptians. How large an Egyptian force remains on the East Bank? How much what? How large an Egyptian force remains? How large the Egyptian force remains this side of the canal? Well, I cannot tell you exactly how many there are in this minute, because we are still in the middle of the battles, and I wouldn't like to enter into
into operational details. After all, don't forget, I am conducting now a battle, and I'm not going to tell the enemy exactly everything what I know. General, even though you can't tell everything you know, can you give us your figures up to date on battle damage inflicted on the enemy? Tanks and aircraft. אם אתה יכול לתת איזה figures on battle damages היום, בטנקס. The question was whether the general could reveal any figures of casualties and battle casualties on the other side inflicted during the day of the battle. Battle damage. Battle damage, right. Well, I'm not going to tell you exact numbers now, but I can tell you that we managed to destroy hundreds, many hundreds of Syrian tanks on the Golan Heights and many hundreds of tanks in Sinai. I still don't know how many hundreds until now and how many hundreds we shall still destroy there. General, did the Egyptians in fact reach the Midla Pass, and if so, are they still there? And secondly, Chief of Staff Rabin once said that during the other war, he forgot to take from the Egyptians the triangle north of Kantra. Did you finish his job today? The question here was, I'll start with the second one because this is the easier one, that supposedly General Rabin said in the last war that he forgot about the triangle on the north of the Suez, whether the general forgot this time. North of Kantra. Well, I shall ask General Rabin what he has forgotten, and I shall try to correct everything. Gentlemen, as the general has got still other business to attend to tonight, we will have last two questions. So we'll select them carefully. All right. Some of the press, General, have begun to call this war the Yom Kippur War. What's your word for it? I would say it is מלחמת יום הדין. War of the Day of Judgment. And the war of the day of judgment. General, may I have the Israeli forces to this day? Just a minute, we have so many of you that we have to be very careful. Have the Israeli forces? Just a minute, gentlemen, won't get anywhere. I'll have last question now, and we'll have the question here. That will be the last one. Have the Israeli forces, as of this hour, crossed the ceasefire line at any point on either front, and will they do so? The question was whether the Israeli forces at this hour have crossed any of the ceasefire lines, or will they do so? Well, I have to remind you that the ceasefire lines are not marked on the terrain. We are now conducting the battle in the terrain. We are moving whenever it is necessary. We are attacking the enemy wherever it is necessary, and we shall destroy him wherever it is possible. The ceasefire lines are not marked on the terrain, and we are fighting now in the terrain. Thank you very much. Would you please Thank remain you very seated? much. I suppose that I shall meet you again during this war. פגישת הכתבים